שנייה. שניים מהגיבורים היו סבא וסבתא שלי, ליאון וסבין רויטמן. וזה כבוד בשבילי לארח כאן את אבא שלי, אהוד רויטמן, שגדל בצל סיפורי הצלה. תודה רבה שבאת אלינו. בוקר טוב. טוב, אז אני אתחיל במשהו אישי. סבתא בבית תמיד דיברה על כך שהיא הייתה במלחמה, היא לא הייתה בשואה. ולקח לי שנים להבין שהחלק שלה במלחמה, בשואה של היהודים, היה עוצמתי וגדול הרבה יותר ממה שהיא תיארה. איך אתה מסביר את זה? הם, הצעירים האלה שלחמו, או שלא ירו אפילו ירייה אחת, אבל הצילו אלפי יהודים בפעילות שלהם, הם הרגישו שהם נושאים את העם היהודי על כתפיהם, את העם היהודי או את הציבור היהודי בצרפת, שהיה מעל 300,000 יהודים, והפעילות שלהם הצילה 3/4 מהיהודים האלה, כי הם טרחו ועבדו ועמלו וסיכנו את נפשם יום-יום, שעה-שעה, כדי להחביא יהודים בכפרים, בעיירות, במנזרים, על ידי זה שהם סיפקו להם ניירות מזויפים, כרטיסי מזון ויכולת לחיות. וזה היה מפעל אדיר שכמעט ולא מכירים אותו עד היום, כי במשך שנים דיברו על חסידי אומות העולם ועל התרומה המדהימה שלהם בהצלת יהודים, ואתה יודע, כמובן נותנים להם את הכבוד, אבל כמעט ולא מדברים על יהודים שחרפו את נפשם פשוט להציל יהודים אחרים, פשוטו כמשמעו. קודם כל מדובר על צעירים, אנחנו צריכים לזכור שמדובר על צעירים בני 17, 18, 19. אימא שלי, סבין, היא יום-יום, בוקר-בוקר, הייתה יוצאת מהדירה הקטנה שהיא גרה בה בעיר גרונובלה שבמזרח צרפת ליד האלפים, והייתה נוסעת לה באופניים אל מקום עבודתה. מקום עבודתה הייתה מעבדה שיצרה כל יום מאות ואלפי מסמכים מזויפים מכל הסוגים. אבל בדרך היה לה עוד תפקיד, כי לפני שהיא ירדה מהאופניים ונכנסה לבית ששם היא עבדה, היא אמרה שלום לשוטר או לחייל הגרמני, כיוון שהמעבדה הזאת, שייסד אותה מפקד הקבוצה הזאת, טוטו, שהיה בעל הרעיון הגדול הזה, היא הייתה מתחת לאף שמפקד הקבוצה הייתה פה בגרונובלה. זה כלומר, מתחת לאף? זה ממש לאף, ממול, אומר, ממול לבניין. היא הייתה מעבר לבניין, והיא כל בוקר ואחרי צהריים, כשהיא ירדה, היא ירדה עם חבילה של ניירות מזויפים, להביא אותה למישהו אחר, היא שמה אותה עטופה בנייר עיתון באופניים שלה, בסל הקדמי, אמרה שלום או ערב טוב לחייל הגרמני, ונסעה הלאה. כן. והגרמנים חיפשו אותם בכל אופן שיוכלו למצוא אותם, כדי לדעת מי זה, איך מסתירים את היהודים. כי בסופו של דבר, בצרפת, מעל 200,000 יהודים ניצלו מכף הצורר הנאצי ולא נשלחו לאושוויץ. ומה שמדהים הוא שהיא במשך שנים ארוכות עשתה את זה יום-יום, עברה ליד אותו קצין, גם עזר לה המראה הארי שהיה לה, היה לה עיניים כחולות ושיער בלונדיני, והיא הייתה נראית מאוד תמימה. וככה בעצם היא הצליחה להגיע לאותה מעבדה, הייתה זייפנית מספר אחת, ומשם אותם תעודות הגיעו לאן? הם הגיעו לבנות אחרות בקבוצה, והבנות האלה נסעו גם 40 ו-60 קילומטר לכפרים איפה שהיו היהודים. איך הם נסעו? על אופניים? על רכבות? אמצעי הנסיעה היו רכבות ואופניים. הם נסעו באופניים, הניירות המזויפים היו רק על הבנות, כיוון שהבנים היו יהודים, ותמיד הייתה סכנה שמישהו יגלה שהם עם ברית מילה, לכן הניירות המזויפים תמיד היו על הבנות, כן. אבל גם היו תקלות מהדברים האלה, זה לא היה דבר פשוט. למשל, יום אחד היא נסעה עם חבר, עם עדו, להביא ב-40 קילומטר לאיזה כפר נידח, שהיינו שם, הייתה בטיול שורשים, והם עלו עלייה אדירה, היה כפר במרומי הר, 3 קילומטר של עלייה, עד כדי כך שהם לא יכלו לנסוע אפילו באופניים וטיפסו ברגל, ויום כשירדו בחזרה, קורה, לפעמים משתתחים עם האופניים בירידה שהם רצו מהר. כן, היא גם רצה להוכיח שהיא יכולה להשיג את עדו, זה ככה היה הסיפור שהיא תמיד ואז סיפרה. ואז היא השתתחה, והם הובלו על ידי נהג מסעית לטיפול אצל הרופא, ואז היא אמרה לעדו, אבל תשמע, הרופא אולי יוריד לי איזה מכנס או חולצה, ויש לי מעליי ניירות מזויפים. אז הוא אמר, אוקיי, תעבירי אותם אליי. אז תוך כדי שהם נוסעים במסעית, עם הכפרי, הם מעבירים את הניירות אליו. כן. ואז הרופא מטפל בהם, והם עולים לאוטובוס עם האופניים כדי להגיע לנקודת המפגש, ועדו אומר לה, אני אלך לקופה לקנות כרטיס לאוטובוס, ואת תשבי פינתיים פה בבית הקפה, ועכשיו מגיע אירוע שאי אפשר לצפות אותו. הוא נכנס לקנות לה איזה שוקולד כדי לנחם אותה מהפציעה, וכשהוא עומד בחנות, נכנס קצין ז'נדרמריה הצרפתית, ויורה בו. יורה בו ברגל. הוא חשב שהוא חבר מחתרת? הוא לא חשב שהוא
חסיד אומות העולם. כן. ואז אדור בשירית כוחותיו מבין שיש, הוא בסוכן, כי יש עליו ניירות מזויפים. והפחד הגדול שלהם היה לא שיקרה להם משהו. הם היו צעירים, בלי משפחות. הפחד הגדול היה שיתפסו אותו ויענו אותו וכל הרשת ייפול. גם הרשת ייפול וגם אותם מסמכים שמראים איפה היהודים מתחבים. ואיפה הכפרים שנותנים להם את המסמכים. Mm-hmm. ואז בשארית כוחותיו הוא צולע לאיזה מסדרון אחורי בחנות, הוא מכניס את הניירות מתחת לחבית של יין, ובתושייה רבה הוא לוקח ילד מתוך החנות ואומר לו, לך לבית הקפה ותקרא לאישה הזאת ותגיד לה שתבוא אליי. אז הילד הצרפתי שלא מכיר את כל הסיפור, הוא כן. הולך לסבין ואומר לה, האיש עם המעיל הלבן, הוא קורא לך. כן. עכשיו, אתם מבינים שזה אזור... שורץ בבעיה. כלומר, היא לא יודעת אם זה מלכודת, אם תפסו כבר את הדוב, רק רוצים לתפוס גם אותה. כן. אבל היא עוזרת אומץ והיא באה אליו, ואומר לה, תשמעי, עכשיו מובילים אותי לבית החולים, ויש ניירות מתחת לחבית. והיא מבינה שהיא חייבת להציל את אותם מסמכים. אז היא פצועה את המסמכים, היא לוקחת אותם אליה, והולכת לקבוצה שלה. ומה קרה לידו? אותו מביאים לבית החולים, ואז למחרת הקצין ז'נדרמריה בא אליו ואומר לו, תשמע, אני ממש ממש מתנצל שאני יריתי בך. לידך עמד איש מחתרת ואני יריתי בו. ואז אדום מחייך ואומר, הוא ירה בו, ואני לא איש מחתרת. וואו, מדהים. ותשמע, מה שמדהים בסיפור הזה של המחתרת, שבמשך שנים ניסינו לדבר עם סבתא ולהבין איך הם זייפו את אותם מסמכים, איך הם עשו את התהליך המדהים הזה בתוך המעבדה, הם קראו לה הלאב, איך הם ייצרו את אותם תעודות, והיא לא הסכימה לספר עד יומה האחרון על שיטת הפעולה, היא עדיין נשארה במחתרת הצרפתית. קודם כל, השיטה הייתה מאוד יפה, מי שפיתח אותה בעיקר זה היה טוטו, מפקד הקבוצה, והבחורים, כך הם קראו, בחורים, 17-18, היו נוסעים באופניים לכפרים או לעיירות, נכנסים מה שנקרא מרי, שזה הבניין של ראש הכפר או ראש העיירה, ובאומץ רב היו אומרים לו, אנחנו רוצים שתעזור לנו. כן. זה היה מאוד... אבל איך הם שכנעו ואיך הם לא חששו שיסגירו אותם? הם חששו, תמיד היה... אבא שלך גם היה עושה את זה, סבא אריה. האתגר הגדול היה להיכנס לכפר, למצוא את המזכיר, או את ראש הכפר, או את המזכירה, ולבדוק האם ראש הכפר הוא בעד יהודים, או שהוא יסגיר אותנו. Mm-hmm. וכל פעם, כל ביקור כזה היה בכל כפר, ואז שכנעו את ראש הכפר, או את המזכיר, ליצור, לקבל שמות של אנשים אמיתיים בכפר. Mm-hmm. כדי שהזהות המזויפת תהיה מושלמת. כלומר, כשהגסטאפו יתפוס בן אדם ויגיד לו, תראי לי את התעודה, אני גר בכפר הזה והזה, אז מטלפנים לכפר או בודקים, יש לנו באמת בן אדם כזה או בגיל כזה, יש לו ילדים כאלה. לקחו זהויות של אנשים שלא היו, mm-hmm. שלא היו בכפר, נסעו לארצות הברית או נעלמו. או ולא נפטרו. לא נפטרו, כי אם נפטרו, הגסטאפו הולך לבית הקברות לראות אולי בן אדם הזה כבר קבור. לאבא שלי, ליאון, הייתה זהות בלתי ניתנת לפיצוח. כי חבר שלו מהכיתה נתן לו את התעודת זהות שלו. כלומר, היו שני אנשים בצרפת שנקראו ז'אן סירו, עם אותו פרופיל, הורים mm-hmm. מפולין, הכל אותו דבר. כלומר, אי אפשר לפצח אותו, ועד היום אנחנו שומרים את השם הזה במשהו... ועוד מעט, נכון, אנחנו שומרים את השם הזה, ועוד מעט גם תספר איך הוא השתמש בתעודה הזאת בצורה מדהימה, והצליח להציל את אח שלו מתוך ציפורני הגסטאפו, אבל לפני כן, אני רוצה שתספר לנו על הסיפור של רות עזרד, אחת מחברות המחתרת, שהצליחה להציל תינוקת. אז הסיפור, אני אספר אותו בקצרה. סיפור שיכול להיות סרט אימה בהוליווד. הסיפור הזה גם מונצח בספר יפה שנקרא נערה ושמה רנה. כן. אני אתחיל מהסוף, כאילו אני נכנס סוף להתחלה. בשנות ה-70 מגיעה לקיבוץ להבות הבשן ביום קיץ חם בצהריים, מגיעה קבוצה של משפחה חרדית, וקיבוץ להבות הבשן זה שומר הצעיר, והם מחפשים אישה בשם רנה. ובקיבוץ לא מכירים אותה. ובסוף מגיעים לספרנית, והספרנית מביאה אותם לרות, שהשם המחתרתי שלה היה רנה, אף אחד לא הכיר אותה mm-hmm. בצרפת בשם רות. זאת הייתה הזהות המזויפת שלה. הזהות המזויפת שלה. סיפור הוא כזה, והיא אומרת לה, את האימא שלי. אומרת לה, מה פירוש? היא אומרת, אני התינוקת. בקצרה, ממש בסוף, לקראת שלהי 44, לקראת סוף המלחמה, רות, שהייתה זוטרה במחתרת, מקבלת ידיעה מעובדת סוציאלית, תשמעו, יש זוג צעיר יהודי שנסר את התינוקת שלו לאיזה מנזר או בית יתומים, והשם של הבית יתומים היה בכיס, תפסו אותם, והגסטאפ, את הזוג שלחו כמובן דרך דרנסי,
מחנה המעבר כן. לאושוויץ, ואת הילדה שלחו למנזר, ובכיס שלהם הייתה, בכיס שלהם היה פתק איפה הילדה נמצאת. רות פונה למפקד, לג'ורג', ואומרת לו, ג'ורג', צריכים להציל אותה. הוא אומר לה, תבואי למעבדה. היא אומרת, רות, הגעתי למעבדה, אף פעם לא הייתי שם, כלומר, זה היה המקום הסודי גם בתוך המחתרת. כן. היא אומרת, צריכים להציל את הילדה. והיא יודעת שיש לה מבטא גרעינאי, היא משתמשת ברקע הגרמני שלה. בארבע אחרי צהריים, היא מוציאה, היה דיון, המחתרת התנגדה להוציא את הילדה, זה יכול לסכן את כל הרשת. היא אומרת, לא, אני אלך לשם, אני אתחפש לקצינת גסטאפו, אני ברלינאית במקור, ואני אביא את הילדה. אומר לה ג'ורג', אם את 3:30, את לא מוציאה אותה, תברכי, כי ארבע גסטאפו מגיעים. היא מגיעה עם מונית למנזר, לבית יתומים, אומרת לה, אני רוצה את התינוקת. הנה יש לי, סליחה, לפני כן, סבין מזייפת לה מכתב של הגסטאפו, כן. בגרמנית, שאומר לה, תיתנו לקצינה הזאת את התינוקת. איזה תעוזת נפש. ונותנת לה את התעודה המזויפת. במנזר מנסים למשוך זמן, לא, היא אכלה, היא לא ישנה, התינוקת, אי אפשר לתת אותה. רות מסתכלת על השעון ומבינה שנשארו לו כמה דקות, ואז עושה את המעשה הכי חשוב. היא נותנת למנהלת המנזר את הסתירה, תביא את הילדה מיד, ולוקחת את הילדה, נכנסת למונית, נוסעת הלאה. רגע לפני שהגסטאפו מגיע. רגע לפני שהגסטאפו מגיע, למחרת סבין ורות נוסעות בחשמלית. לידם יושבים שני חיילי גסטאפו, ואחד אומר לשני, אתה מבין את החוצפה של המחתרת? הגיעה אחת שמדברת גרמנית כמונו, ולקחה את התינוקת ממש חצי שעה לפנינו. כן. ורות וסבין יושבות בנחת, יורדות, אומרות להם תודה רבה, הגרמנים מאוד עדיפים. לא יאמן. כבונות נחמדות. לא יאמן, לא יאמן. נס. תשמע, עזות נפש לעשות דבר כזה, להתחפש לגסטאפו ופשוט להציל תינוקת, זה פשוט לא נתפס. ועוד סיפור שקצת מזכיר את הסיפור הזה, עוד מישהו שהתחפש לדמות אחרת, ג'אן סירו, סבא אריה, מגיע למפקדת הגסטאפו, ומה קורה שם? אחיו פול נתפס על ידי הגסטאפו כיהודי. הוא נעצר בכלא הגסטאפו בבורדו, ופעם בחודש יוצא מהכלא הזה משלוח לדרנסי, ומשם לאושוויץ. ואבי שהיה, ליאון שהיה בן, נניח, 17, מחליט שהוא רוצה לשחרר אותו. וכולם אומרים לו, אתה משוגע, איך תשחרר אותו? הוא מוצא מישהי שמכירה גנרל של הגסטאפו, והוא אומר לה, אני רוצה להיפגש עם הגנרל קליין. היא אומרת לו, כן, אבל יש בעיה, הגנרל קליין עבר מבורדו לפריז. לא יאומן, לא יודע אם אתם מכירים את צרפת. הוא עולה על רכבת, הוא נוסע למפקדת הגסטאפו הראשית בפריז, שמסתכלים על הבניין הזה, נכנס לגובה האריות. מקבל צבי קרס, פשוט לא מאמינים. והוא מגיע, מביא מכתב לגנרל קליין מהגברת, שכנראה הייתה אהובה או משהו כזה. החייל אומר לו, תביא לי את המכתב, הוא אומר, לא, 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 הגברת אמרה לי למסור את זה לגנרל קליין. הוא נכנס לתוך הגסטאפו, יושב עם הגנרל קליין עם התעודה המזויפת שלו, ז'אן סירו. הוא מציג את עצמו כחבר בנוער צרפתי אוהד היטלר. נאצים, אוהד כן. היטלר. והגנרל קליין אומר לו, תשמע, אני כבר לא אחראי על בורדו, אני אשאר אותך לגנרל בבורדו, גנרל ברדה. ואכן הגנרל ברדה, אחרי חודשיים של תחינה וקופסת פרלינים יפה שמתחתיה היה מטבעות זהב נוצצות, גנרל ברדה מחליט לשחרר אותו. ופול אכן משוחרר, ויוצא משהו שעבר שהוא לא יאומן. אבא שלי בילה במשרדי הגסטאפו לפחות 5 או 6 פעמים, עד שהדבר הזה קרה. כן. הוא הופיע בתור ז'אן סירו. זה רק מראה עד כמה התעודה. הילד היהודי מאמץ. כן. ואז הסיפור, הפיינל שזה, זה שבסופו של דבר פול צריך לעבור מצרפת הכבושה לצרפת החצי חופשית, יש מעבר בגבול. ושם שוב יש שוטרים נאצים. ושם שוב הוא אומר, אני לא רוצה לעבור עם ניירות מזויפים, אני כבר הייתי אצלם. אז אבא שלי חוזר לברדה. חוזר לגובה האריות. חוזר לגובה האריות, אומר לו, תשמע, הוא צריך נייר לעבור. אז ברדה כותב, נא לתת ליודן פנחס רויטמן אישור לעבור ב-19 למרץ, והוא מגיע כמובן לגבול. ועם טלאי צהוב, ונייר מהגנרל ברדה של הגסטאפו, וכמובן מורידים אותו מהרכבת, ואומרים לו, אין דבר כזה, מוגליש, זה אין דבר, לא יכול להיות, לא יכול להיות שיהודי מחזיק נייר של גנרל ברדה. כן. אז פול אומר, ישבתי שם ואמרתי, מה, איזה שטות שלא עברתי, נייר מזויף. כן. זה היה קל. עכשיו אני אחזור ואז, שוב. עכשיו, אז הוא אומר להם, אבל הוא אומר, מספר בהקלטה שלו באוניברסיטה העברית, אבל בר, אחי אמר לי,
שיתלפנו לברדן. והם מתלפנים, הוא אומר להם, תתלפנו לברדן, אומרים, תלפנו, איננו. אחרי חצי שעה, טלפון בתחנת הרכבת, והחייל הגרמני עונה לטלפון, עושה יבול ומצדיע לטלפון, כי ברדן צרח עליו, ככה פול סיפר. איך יכול להיות, איך יכול להיות, שאתה לא נותן לעבור עם מכתב שלי, ואז אומרים לו, סליחה, אנחנו עוד מצטערים, אבל יש לנו בעיה, הרכבת כבר עברה, אז אולי אתה רוצה שאנחנו ניקח אותך עם האוטו שלנו לגבול, אז בוא נאמר, לא, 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 תודה רבה. הם עוצרים בשבילו רכבת, מיוחדת, רכבת מסע, והוא מגיע לטולוז, בערב פורים. זה סיפור לא יאומן. והמעניין הוא עכשיו האפילוג. ורק נגיד רגע שפול רויטמן הפך להיות רב מאוד מאוד חשוב, יש עליו כיכר סמוך לבית הנשיא בירושלים. הוא טיפל ביהודים בצרפת, בקימום היהדות, וטיפל ביהודים בשמואל הנביא בירושלים. אבל האפילוג של הסיפור זה כשהם התקרבו אליו הגרמנים אחרי שהם הצדיעו לברדה בטלפון, אז הם מדברים ביניהם בגרמנית שפול הבין. הם אומרים, הוא משלנו, כנראה ברדה שולח מרגל יהודי, די צהוב. כי זה לא נתפס. וכשהוא הגיע לטולוז, אמרו היהודים, זה לא יכול להיות שהוא הביא נייר מברדה, כנראה הוא בוגד שמשתף פעולה עם הגרמנים. לא יאמן. ממש. אני חייבת לשאול אותך כילד, אתה הכרת את הסיפורים האלה, שיתפו אותך בהם, וגם כששמעת על הסיפור של אבא שלך שהוא מציל את פול, זה היה נראה לך מציאותי? אז ככה, קודם כל, ההורים שלי לא דיברו 20 שנה. כלומר, כל החבורה של המחתרת היו חברים שלהם, כי הם כולם עלו לארץ, הם כולם היו ציונים. אבל נפגשו כמו חבורת ילדות, חבורת נערות, או כמו שחיילים נפגשים, או אנשים מהאוניברסיטה, בבית. אבל לא הבנו שזה קשור גם לפעולה ההירואית הזאת של המחתרת, שהצילה אלפי יהודים. אבל אז, באיזושהי הזדמנות, אבא שלי ואמא שלי בשנות ה-60, שזה 20 שנה אחרי זה, סיפרו לי את הסיפור של המחתרת, סיפור אחרי סיפור, וגם דאגנו להוציא... הוצאתם ספר. הוצאנו ספר בנושא הזה, שנקרא באו מתוך הערפל, ושמענו את הסיפורים, וברגע מסוים על הסיפור עם המחתרת, את האמת, לגבי הסיפור עם המחתרת, עם פול, עם הסיפור עם הגסטאפו, כשאתה שומע את הסיפור, אתה אומר, זה לא יכול להיות כמו שהגרמנים אמרו וכמו שיהודים אמרו. כן. אבל אז יום אחד, לפני 3 שנים, אחד הבני דודים שלי מצא בארכיון של אוניברסיטה העברית בירושלים, תיעוד בעל פה, מצא הקלטה של פול, שהוא, מה שאני סיפרתי, הוא מספר מילה אחרי מילה בקולו האמיתי. כן. והכל התחבר לי, כלומר, לא היה שם אפילו פיסת דמיון אחת. מדהים. ורק נסכם בזה שהגדולה של גיבורי המחתרת זה שבעצם הם פעלו לבד, לא היה להם שום רשת שתמכה בהם, לא היה צבא ההגנה לישראל הגדול שעמד מאחוריהם, והם ידעו שברגע שהם יעשו טעות אחת, זהו, גורלם חתם. אני סיפרתי לבנים שלי ולחתנים שלי ולבנות שלי שלפני 2.5 שנים היה איזו פעולה בעזה וסיירת מטכ"ל נכנסה ו-669 חילצו אותם והכל, ואמרתי להם, תראו, הם הגיבורים היו, וכל הכבוד לעבודה, אבל, וכל הכבוד למבצע, אבל הרמטכ"ל, ואלוף הפיקוד, ו-669, וחטיבת שריון, כולם היו בשביל הטרנזיט הזה של סיירת מטכ"ל שנכנס לתוך עזה. אבל הצעירים האלה בני 17, שהיו כולם בזהות מזויפת, והם צריכים ללכת לכפר, ולא לדעת. תן דוגמה, מריאן, הם צריכים ללכת לכפר, להסתכן, ומי שיכול להסגיר אותם, ואין מי שיחלץ אותם, רק אומרים, הוא נעלם, כמו שהדוד שלי ז'אק נתפס כשהוא הבריח יהודים לספרד, והוא נשלח לבוכנוולד. וזהו, הוא חזר משם, ברוך השם, אבל אין מי שיחלץ אותו. כן. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, דברים, סיפורים באמת מהממים. כמו שאמרתם, אולי בהמשך סרט או משהו, כן. בהמשך לספרים, נראה לי חשוב שכל ישראל ידע. באמת, כן, סיפורים של גבורה. וגם, אגב, גם למורשת הצהלית, לא רק למורשת שואה, אני חושב שהנושא הזה של מחתרות בחוץ לארץ, זה משהו שקצת פחות מוכר פה לעומת מחתרות בארץ, גם משהו ששווה. העוצמה של הנוער של אז, כן. טוב, אנחנו, ברשותך, ניפרד ממך עם השיר החדש שכתבה ירדנה ארזי לזכר אמה, גם היא חברת המחתרת היהודית בצרפת, שנקרא "את הגיבורה שלי". אני רואה שוב את פנייך בפניי, את מאירה בי את הדרך,
מלמעלה בתוך ליבי, בנשמתי, בכל חיי את משכיחה עליי ביום וגם בלילה. אני שומעת בקולי את הד קולך המגונן, המחוייך והמרגיע, ובין ארבעים כשהצל שוב מתערב.